אני רוצה לשאול שאלה בהקשר הזה באמת. אני עשיתי את זה עם חטיף של... חטיף כזה שאני אוהבת. טעם, קודם כל אכלתי אותו, טעמתי את הטעם, והוא היה לי מתוק, ואמרתי, רגע, למה, ממה אני נהנית? ממה אני נהנית? אוקיי, אז אמרתי לצעוק, אוקיי, זה מהמתוק. אז אני אומרת, מה זה מתוק הזה? האם זה באמת מתוק? אולי זה מלוח? אולי זה מתוק? מה נותן לי הנאה במתוק? מה נותן לי, כן. למה זה גורם לי לנהנות את הטעם הזה? למה זה בכלל זה? למה? ופתאום היה לי רגע שלא הרגשתי טעם. כאילו, אין, זה איבד לי את הטעם של החטיף. זאת אומרת, פתאום הסתכלתי עליו לשנייה, ולא הבנתי, חשבתי שאני אוכלת קלקה, נעלם לי הכל. אבל זה יפה. כי זה אומר שגם אם זה היה קלקה, לא הייתי מרגישה שזה קלקה. זה אומר, זה שם, אוקיי, ואז כאילו מה שניבלתי. כי אם זה היה מה? מה נבהלת? למה היא נבהלה? כי היא לא רוצה לאבד את הנפרדות. זאת אומרת, מה, אני לא יכולה יותר ליהנות ממתוק? אז תמשיכי ליהנות ממתוק. אני אומר לך, את יכולה ליהנות מהכל. זאת אומרת, מה, אם אני אהנה מהכל, אז אני יותר לא אוכל ליהנות ממתוק. תמשיכי ליהנות ממתוק. אני אומר לה, אבן, בוא אני אתן לך להיות מלך. אומר, רגע, אבל אם אתה תקדם אותי להיות מלך, אני לא יוכל לקבל ארוחות חינם בכלא, ובשקם. טוב, טוב, בסדר, חזור, עשר, צייר בשקם יקבל בונוסים, זה. אני זוכר את זה.